שלום וברכה אחים יקרים, אנחנו נמצאים שעות מספר לפני יום ראש השנה, יום הדין. לפני היום שבו הקדוש ברוך הוא כותב לכל אחד ואחד מאיתנו מה יהיה בשנה שלמה. כל כאב ראש קל, כל דבר חלילה יותר חמור, בין בבשורות טובות, בין בבשורה טובה, נחמדה, לבין דברים מהותיים לנו שאנחנו מחכים להם ומצפים להם. שנה האחרונה שעברנו, שנה לא פשוטה בכלל לעם ישראל ולעולם כולו. אם אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, היה משקיע בתפילה שלו ביום ראש השנה הקודם, בעשרת ימי תשובה, ביום הכיפורים, היה משקיע בתפילה שלו יותר, היה חוזר בתשובה יותר, כל אחד ואחד מאיתנו, בוודאי יכלנו למנוע את הדבר הזה. בוודאי שעלינו להודות לקדוש ברוך הוא, שברוך השם, ביחס לכל העולם, זה ניסי ניסים מה שאנחנו עוברים פה. וצריך להגיד תודה רבה, אי אפשר לדעת מה חלילה יכל לקרות, ובוודאי שזה כל אחד ואחד מאיתנו שיתפלל, בוודאי מנע דבר יותר גדול. אבל חלילה להיות אדישים היום, שאנחנו לפני כניסת החג, ו-48 שעות שנחתם ונכתב כל פיפס וכל שנייה שהולך לכולנו בשנה הקרובה לכל אחד ואחד מאיתנו וכל כלל ישראל וכל העולם כולו. איזה אחריות יש לכל אחד ואחד מאיתנו? אדם שיש לו חלילה איזה משפט פשוט על נסיעה באור אדום, על טלפון או על משהו פשוט, הוא לא יושן והוא מאוד מוטרד וסוחר עורכי דין וכדומה, ולילה לפני המשפט הוא מאוד קשה לו לרדם, הוא לא יודע מה יהיה. אם זה בדברים כל כך פעוטים, על אחת כמה וכמה שזה משפט של כל אחד ואחד מאיתנו בדברים כל כך מהותיים של הבריאות, של המשפחה, של הפרנסה, של כל הסובב אותנו. האם לא ננצל את השעות האחרונות הללו? לא צריך לחכות ליום הכיפורים לבקש סליחה. עכשיו כל אחד ואחד ירים טלפון, יבקש סליחה מכל הסובב אותו, ממי שהוא יודע שהוא פגע בו. לא לבקש סליחה מבן אדם שאין לך קשר אליו ואתה לא מכיר אותו, שאין לך קשר אליה, אלא באמת אנשים שהיה איתם מצבים לא נעימים, שפגענו בהם, שדיברנו עליהם לא יפה, להתקשר עכשיו להרים טלפון ולבקש סליחה. אנחנו ביום ראש השנה מגיעים לתפילה ומגיעים עם רשימה לסופר. ריבונו של עולם, בבקשה ממך, אנחנו רוצים בשנה הקרובה אוטו חדש, בית חדש, ריהוט חדש, עלייה במשכורת. רוצים זה ורוצים זה, כל אחד בא עם רשימה. איך יכול להיות שאדם מגיע ישר עם רשימה לקדוש ברוך הוא? הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה להגיד תודה. קודם כל, ריבונו של עולם, תודה רבה על כל שנה נפלאה. לא משנה כמה היא עברה ואיך היא עברה, אבל קודם כל, אנחנו לא יודעים מה יכל להיות. כמה חלילה יכל להיות יותר גרוע, אז קודם כל להגיד תודה רבה. ולפני הבקשות, אנחנו צריכים להמליך את המלך הקדוש ברוך הוא. אם נמליך את המלך ממילא, כל הבקשות והרצונות שלנו יגיעו אלינו. משל, למה הדבר דומה? היה מלך אחד שהיה לו בן סורר ומורה, רע מעללים, עושה בעיות על ימין ועל שמאל, עושה בושות למלך. יום אחד באים אליו השרים, אומרים לו, אדוני המלך, זה אי אפשר להמשיך ככה, הבן שלך עושה בושות לממלכה, עושה בושות למלך, מה יהיה? המלך קרא לבן שלו, אומר לו, בני היקר, אני אוהב אותך, אתה בן שלי, אבל אני לא יכול להמשיך ככה, אתה חייב להתנהג כמו שמתאים לבן של מלך. אם חלילה אתה תתנהג שוב ככה, עם כל הצער שבדבר, אני צריך להגלות אותך מפה, וזהו, אתה לא תהיה לעדי. הבן הזה המשיך בסורו לעשות בעיות. המלך עלה לו ברירה, בלילה בא למשרתים שלו, לעוזרים, אמר לו, תשמעו, בלילה תקשרו לו את העיניים, תכינו לו איזה תיק עם כמה דברים בסיסיים, תיסו לאיזה יישוב מרוחק, זרקו אותו שם. שיסתדר לו. באמת לוקחים אותו, שמים אותו שם, הוא מתעורר בבוקר, הוא לא יודע איפה הוא נמצא, מה הוא עושה עכשיו. הוא לא רגיל, הוא בן של מלך, יש לו הכל, פתאום הוא נמצא עם לחם, טיפת מים, הוא יושן יומיים בספסל ומתחיל לחפש מה הוא עושה הלאה. עובר ביישוב, דופק בדלת, אומר לו, אדוני, אתה יכול בבקשה לעזור לי, אני רעב, אני צמא. אומר לו, רעב וצמא, תעבוד. אמר, תעבוד, אני רוצה לאכול. אתה רוצה לאכול, תעבוד. אז בחינם, יש פה מאחורה חווה, תתחיל לעבוד. יש פה משק, תתחיל לעבוד, תקבל. לא היה לו ברירה, מה הוא יעשה? הלך והתחיל לעבוד אצלו, קבל טיפת מים וטיפת לחם יבש, ואיזה מזרון ככה בעורביים על הקש, רק בשביל שיוכל לשים את הראש. אחרי מספר שנים, שהמלך לא רואה את הבן שלו, הוא מתגעגע אליו. הוא אומר, איך, אני רוצה לראות את הבן שלי, איפה אני רואה אותו? אמר לו היועצים, אדוני המלך יעשה בכל הממלכה שלו סיבוב עם קבלת קהל, יעשה פרסום, בוודאי באחד המקומות, בן המלך יגיע לשם ויראה את המלך, ואתה תזהה אותו, וככה אתה תראה מה קורה איתו. באמת הוא מפרסם את זה, וממקום למקום המלך עובר ומחכה לראות את הבן שלו, איפה הוא יראה אותו. לא יודעים איפה הוא גלה ממקום למקום. ובאמת הוא מגיע ליישוב שבן המלך נמצא שם, בן המלך שומע את זה, ומגיע גם לקבלת קהל, עומד בתור, מגיע התור שלו, והמלך רואה אותו ומזהה אותו, אפילו שעבר הרבה זמן. כן, בבקשה, מה אפשר לעזור לך?
אותו בן בעצם משתחווה על הארץ, הוא אומר, אדוני המלך, יש לי בקשה אחת אליך. מה הבקשה? אומר לו, אני עובד מאוד מאוד קשה. בקושי אני מקבל טיפת מים וטיפת לחם. הנעליים שלי קרועים לגמרי. בבקשה ממך, אם אתה יכול לדאוג לי נעליים חדשות. איך שהוא מסיים לדבר, המלך פורץ בבכי ואומר לו, בני היקר, אתה לא מזהה אותי? אני אבא שלך. מה אתה מבקש נעליים? תבקש אבא, תחזיר אותי הביתה. וממילא, אם אני אחזיר אותך הביתה, יש לך נעליים, יש לך בגדים, לא תצטרך לעבוד, יש לך אוכל, יש לך הכל. מה אתה מבקש לי נעליים עכשיו? וזה אנחנו. ביום ראש השנה אנחנו מבקשים ריהוט, פרנסה, וכל הדברים שמסביבנו זה חשוב וראוי, אבל לפני הכל, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תקרב אותנו אליך, פתח את הלב שלנו אליך, שנרגיש קרובים אליך. אנחנו רוצים לראות כבר את מלכותך שולטת בעולם, את העולם כולו הולך לפי תורת אמת, תורת עם ישראל, שפה בארץ ישראל, מערכת המשפט וכל הסובבים אותה, הכל ילך לפי תורת ישראל, לחלילה לא כחוקות הגויים. נתפלל להמלכת הקדוש ברוך הוא, לקרבת הקדוש ברוך הוא, ממילא אם אנחנו נהיה קרובים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את כל מה שאנחנו רוצים שטוב לנו, ממילא הוא יודע מה הכי טוב בשבילנו. בוודאי שכל אחד יבקש את הצרכים שלו, אבל יבקש את זה לצורך קרבת הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אני צריך פרנסה בשביל שיהיה לי ראש שקט, שאני אוכל לעסוק בתורה. צריך בריאות שחלילה, חס ושלום, לא יהיו בעיות, שנוכל באמת לעסוק בתורה או להיות טרודים בדברים אחרים. ככה, כל דבר שיש לנו לבקש, אבל בשביל שיהיה לנו כוח להתקרב לקדוש ברוך הוא. לא נותר לנו אלא באמת לייחל ולבקש שכל עם ישראל יעתירו בתפילה, לנצל את 48 שעות הללו. הרשש הקדוש כותב ש-48 שעות הללו, יום הדין, יש מצב שאדם נחתם ביום ראשון של ראש השנה, מחר, ביום שבת, כבר כתבו לו את הדין, חלילה, משהו לא טוב. לא צריך לחכות עד יום הכיפורים בשביל שכתבו לו דין חדש. יכול למחרת, ביום השני של ראש השנה, שזה יום ראשון, יכול להפוך את כל הגזר דין לטובה. אז חלילה, האם לך זה שלום ביום ראש השנה נשב ונקשקש פוליטיקה ועניינים וכל מיני דברים אחרים? תאר לך שאתה יושב בשולחן ומקשקש קשקושים כל מיני דברים לא לרוח התורה, ובאותו רגע דנין אותך בשמיים, דנין אותך בשמיים. איזה פדיחה זאתי. ודאי שזה לא נעים. אדם בשעת המשפט צריך להיות באמת עסוק בדברים שיכולים לעזור לנו. אז כל אחד ינצל בוודאי לסעודות, ויש יצר רע גדול של כעס. רבי יהודה פתאי כותב שאדם ייזהר, יש ניסיון גדול של כעס בחג הזה, לנשוך את הלשון, אבל לא לכעוס. לא משנה מה קורה, להשתדל לשמוח. יש כאלה שנמצאים בבידוד, וזה לא נעים. אדם רגיל כל השנה, כל שנה ושנה להיות ברובע מדרת מלך, ופתאום להתפלל בבית לבד ביחיד, אבל זה רצון הבורא, מה לעשות? לשמוח בזה, להשתדל להיות בשמחה, לכוון בתפילה, ולדעת שכל מן דוד רחמנא יתעב, לנצל את 48 שעות הללו, רבותיי, זה לא חוזר. לתפילה, לתהילים, ללימוד הלכות, משניות, מה שאפשר. כמה שפחות לעסוק בדברי חול, להיזהר בבוקר ביום ראש השנה, בשני הימים, לא לישון בבוקר לפני חצות יום, זה גורם שהמזל של האדם ישן. מי רוצה שהמזל שלו ישן? תקום מוקדם, גם אם אתה מתפלל בבית. תקום בנצח חמה, תקום בנצח חמה, להתפלל מעומק הלב, בעזרת השם יהיה רצון שנזכה כולנו. לשנה טובה ומבורכת, שנה של בריאות, הצלחה, נחת. שנה שהקדוש ברוך הוא יאמר די תרותנו, מנה מגפה מנחלתך. יהיה רצון שיקוים בנו הפסוק, המאמר שאנחנו בעצם, התפילה שאנחנו נתפלל היום בערב, תכלה שנה וקהילותיה, תחל שנה וברכותיה, שנה טובה ומבורכת, חזקו ואמצו, שנה טובה ושבת שלום.